זירים מירושלים ממשיכים ומענים אותי, דקירות כואבות באיברי הגוף וזמזום עוצמתי ופוגעני בתוך המוח שמגבירים אותו בזמן שאני מנסה להירדם, ומאלצים אותי להירדם לתוך זמזום של אמא שלהם החזירה שכותבת עם שגיאות כתיב כמו מעל 80% מהם. רוצים שאני אהיה מטומטם וחמור כמוהם, ימח שמם ושב זכרם, ובמשך זמן השינה גם הם מחשמלים אותי, עושים לי חשמל בתוך המוח, עוצמתי, חזק, ככה כל פעם ופעם שאני יושב לחזירים האלה, ומהירים אותי, גם אני לא מתעורר באופן טבעי, מהירים אותי או 20, בתוך 20 דקות, או בתוך איזה 3-4 שעות, עם זקפה החזירים האלה, בלי שחלמתי אף חלום. כשאני נכנס לחלל סגור, אז בזמן נכון הם התחילו לעשות לעוררות מינית, עם שבבים בקצה הפין גם שעושים דקירות, ובכלל בכל המפסע, ובמקביל לגירוי מוחי. רוצים לחלוב ממני עוד ליטרים. הסוטי מין החזירים, בני חזירות האלה, לא נותנים לי לישון 4 ימים ו4 לילות ברציפות. אחרי זה אני נרדם, מהירים אותי תוך 20 דקות, עושים לי משהו במוח, מהירים אותי תוך 20 דקות מהשינה עם זקפה. לחלוב ממני זרע, הגועל נפש, החלות, המין האנושי האלה, וממשיכים לדחוף את האף, המסריח שלהם לתוך השירותים, ולא רק לתוך השירותים, גם לתוך הקיבה. גם מתוך הקיבה עושים לי גם דקירות בפה, זאת אומרת עושים עליי ניסויים שאני עושה צרכים בשירותים בין 5-10 פעמים ביום מאז הניתוח בבית חולים הדסה עין כרם, והם גם מענים אותי להנעתם. הם אוהבים את זה כמו שהם עשו, איך קראו לו? דירני. כמו שעשו לדירני. כמו שהם עשו לדירני, החדירו לו מקל של מטאטא לפי הטבעת. הם אוהבים לעשות את הדברים האלה, החזירים האלה, אוהבים לענות ולהתעלל, הם שפלים ואכזרים המסריחים האלה. כל מה שהם מראים בתקשורת וזה, זה הכל רק מהפחד. מהפחד מה יקרה ביום שאחרי. לא בגלל שהם באמת כאלה, החזירים לחזירות האלה, אכזרים, רשעים ושפלים, שאין כדוגמתם בעולם כולו, אני ראיתי את זה בהרבה מקומות. אני לא מדבר רק על הבשר של עצמי. ימח שמם ושם זכרם, השעה 12:36, יום שישי. 21 באפריל שנת 2023.